אין לו חשק להתפלל. הוא עושה טובה שהוא ניגש לסידור, וכשהוא פותח את הסידור, הוא מרים את הכריכה, חבר'ה, הבחור שלנו, סטיב אוסטן, הולך להרים עכשיו 100 טון. יד. וואו, דף מלא. כמה יש בשחרית? אוי, עלינו לשבח, עלינו לשבח. מתי תגיע ותגאל אותי, עלינו לשבח. איי, איי, עלינו לשבח. מתי בשיעור יגיע כבר רבי חנניה ויגאל אותנו מהאיסורים? רבי חנניה בנקשיא אומר, זה הקדוש ברוך הוא, אתה רואה אנשים, מה זה? מתים עליו. אני הקשיא, אני אומר לך, אני קורא לבן שלי חנניה בן הקשיא. אתה הבנת את זה? למה? אתם צוחקים, אני בוכה. מה? למה? כי תשמע, ללמוד זה סבל, ללמוד זה טוב. תאמורו כי טוב השם. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, כי לקח טוב נתתי לכם, טוב. אז מה עשית מזה? לא אותי יגעת ביעקב, לא אותי קראת יעקב כי יגעת בישראל. אתה סובל? תרים את המורל שלך בן אדם. תתחיל להבין שאתה עושה את הדבר הכי נעלה עלי אדמות. תבין את החיים שלך. תבין שלעולם הבא מה שילך איתך זה רק תורה. ושם אתה תשמח והלך לפניך צדקך. אתה יודע מה זוהר הקדוש כותב? אני לא אוהב להפחיד, נכון? לא אוהב. אני גם לא מפחיד. הזוהר הקדוש אומר רק תדע לך, אחרי שבן אדם מת, אני רוצה לתאר לכם מה קורה לפני זה. תגידו, אני מפחיד אתכם. אבל הזוהר אומר שיש אלפים של שבילים. רק שביל אחד מוביל לקדוש ברוך הוא. מי שמגיע לבורא, ניצול. אבל כל שאר השבילים, תראו לעצמכם, מיליונים של שבילים ורק אחד. לך תנחש איפה זה. איך תדע, אולי נשים לנפטר GPS בתיק. בבית קברות חוף לו GPS. הבעיה שה-GPS לא יודע איפה זה. אומר הזוהר, יש רק שביל אחד. כל שאר השבילים מובילים לכל מיני... זוהר מתאר את זה כלבים וחיות. זה לא כלבים, זה דברים מוכנים, אבל קוראים אותך. איך אני אדע לאן ללכת? אומר הזוהר הקדוש, רבותיי, תקשיבו טוב, כי נר מצווה ותורה, באה תורה ומאירה לך את השביל הנכון ולוקחת אותך עד למקום הנכון, זה מי שיש לו תורה. אז תבין כמה זכות יש לך שלמדת תורה.